יודעים שכל הנבראים הם עניין אלוקי, אבל בישראל יש סגולה שדרכה יבוא ויתגלה מלך המשיח לכל העולם, בא לחדש את העולם, לגלות את מלכות השם יתברך. האומות גם לא ייתנו לנו לחמוק מהתפקיד שלנו. אנחנו מעט מכל העמים צריכים להכיר בייחוד שלנו, בכוח המיוחד שלנו. מהו הכוח הזה המיוחד שלנו? הכוח הזה זה הקדוש ברוך הוא. אם כן, עלינו לדעת להתחבר כיהודים ביחד עם הארץ הקדושה שאנחנו היום כאן, לא בחו"ל, אנחנו בארץ הקודש, בזמן הזה, בעקבתא דמשיח, בסוד עולם שנה נפש, ראשי תיבות עשן. שזה בעצם מקום, זמן ותודעה. כל דבר יש לו מקום, יש לו את הזמן, יש לו את התודעה. המקום זה ארץ ישראל, והזמן זה עכשיו, בעקבתא דמשיחא, והתודעה זה אנחנו. בסוד של אין לנו על מי להישען, עשן, אלא על אבינו שבשמיים. למה? הסדרים הקודמים היו בעולם, חלפו. זה נכון בכל הרמות. לכן אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. יש לנו חיבור גדול בינינו, נסתר. תמיד שיש צרות לא עלינו, זה מתגלה. יש לנו חיבור גדול עם הארץ הקדושה, עם התורה הקדושה, עם הנשמה, עם הקדוש ברוך הוא. לכן, כמו אברהם אבינו, שלא פחד מאף אחד, כנגד כל העולם. כך גם אנחנו היום, יהודים, צריכים להכיר את עצמם וללכת כנגד כל העולם. בתפקיד שלנו. האומה הישראלית היא יונקת את החיות ואת הכוח מעצמות הקודש העליונה, מהאינסוף ברוך הוא. לכן מצפים לגאולה, מצפים לחידוש העבודה, תחיית המתים, מחכים למפלת ממשלת הזדון העולמית. המשיח נאמר, אני אהיה מלדתיך, והוא רענן, למרות כל מה שעבר עליו, מתחיל הכל מחדש. חדש בטבו בכל יום מעשה בראשית, זה נכון גם לכלל ישראל. כל ניצוצות המשיח יחד, כנסת ישראל, שכינה קדושה. רצון, השם יעזור, שיהיה רק טוב לישראל, לא נדע צער יותר, יתהפך הכל לטובה.